אם הן רק היו יודעות, אם הצופיות האלה היו יודעות שהפכו לכוכבות רשת, יכול להיות שהן היו דורשות תמלוגים, בינתיים הן מסתפקות במים עם אחוזי סוכר משתנים. הכל לצרכי מחקר. יש שיראו בדוקטור מוטי צ'רטר אוף מוזר, חוקר ציפורים שמחוץ לחלון ביתו, מצלמה שמתעדת 24/7 את הצופיות, ובחדר השינה שלו, שני מסכים שמשדרים יום ולילה את הרגעים האינטימיים של תנשמות, בזים, ירגזים ומה לא. זה בחי בר קרמל, זה הזוג האחרון של אוזניות נגב בארץ. לאחרונה הוא חבר למשרד החינוך במחוז הצפון ובמימון שגרירות ארצות הברית בישראל, הוא חיבר אל השיגעון הפרטי שלו את תלמידות אולפנית אורט מטבריה. אני אישית אני אוהבת לחקור. אנחנו צופות על ניסוי 3, ואז אנחנו רואות מי יש מיום 0 עד יום 6. אז אנחנו צופות כל יום בשעה 4, ואז לוקחות את הנתונים מזה, ואז אנחנו שמות את זה בטבלה ומסיקות מסקנות. דווקא בתקופה הזו שזה, של הלמידה מרחוק, חשבנו איך אנחנו מבצעות בכל זאת את תהליך החקר, למרות המגבלות, למרות שאין לנו מעבדה זמינה. ניסינו גם לראות את הריכוזי סוכר, יש 25% שזה בעצם מה שיש להם בטבע. רצינו לראות אולי אם אנחנו נשים יותר או פחות, הם יימשכו לזה יותר אולי. ולא, הן אוהבות את זה לא בגלל שזה מה שיש להן, הן אוהבות את זה כי... כי זה מה שהן מעדיפות. הן אוהבות את זה, את הטבעי שלהן, מהטבע. באמצעות החקר המקוון, הן מצליחות להגיע אל החוץ, אל המעבדה, למרות שהן בבית. וזה פעם ראשונה בעולם שיש דבר כזה, וכל המטרה זה לחשוף את הילדים ומורים, לא רק לעשות חקר, אלא משהו יותר חווייתי של לקרב אותם לטבע וגם של ילמדו כלים, לשאול שאלות, לנתח נתונים באקסל, בדיוק כמו אנחנו עושים באוניברסיטה, אותו רעיון קצת יותר קטן, אבל באותו מסגר. המצלמות של דוקטור צ'רטר ומכון שמיר באוניברסיטת חיפה מוצבות בעשרות אתרי טבע בארץ. כל אחד יכול לעקוב באמצעותן אחרי סכנאים ופלמינגו בעמק החולה, עטלפים, חזירי בר ותנים, אגורים, נשרים מתקוטטים בקרמל, ועוד ועוד בעלי חיים. האח הגדול עם הרבה הרבה פחות אינטריגות ורוע. זה כרגע כל המצלמות בשידור חי מופיעים פה בערוץ, קוראים זה סיפורים אונליין. אז החזון שלי להביא הטבע לאנשים שהם ילמדו על הטבע, ישמעו על הטבע, אבל לא יפריע הטבע. זה ערוץ שניתן להתמכר אליו בקלות ולהבין מדוע אפילו כשדוקטור צ'רטר הולך לישון, הוא מתקשה להסיר את עיניו בחיי הלילה של חבריו בעלי הכנף.